שלום, כמה מילים על תרגיל הלמידה בחירום שיהיה לנו השנה. השנה אנחנו מכניסים מערכת חדשה ללמידה מרחוק. אורט קנו מערכת שנקראת יוניקו, ואפשר להשתמש בה בכל בתי הספר. אנחנו החלטנו לממש אותה בבית הספר שלנו, קודם כל כפיילוט ללמידה בחירום מרחוק. ובסרטון הזה אני רוצה להסביר כמה מילים על איך זה הולך להיות. אני שולח לכם גם קובץ, שזה הקובץ שפתוח עכשיו, עם הסברים, ונעשה הכל ביחד צעד צעד כדי לעשות זה יותר פשוט. אז פיילוט למידה בחירום באמצעות מערכת יוניקו של רשת אורט. שני השימושים המרכזיים של המערכת, מה אפשר לעשות איתה? קודם כל אפשר לנהל איתה חדר כיתה וירטואלי, שיש פה תלמידים קבועים שאנחנו שלחנו להם הזמנה, והם יהיו התלמידים של החדר הזה. אפשר לפתוח חדר לכל כיתה ולעבוד איתה מרחוק. הדבר השני, אפשר להקים אירוע חד פעמי. זאת אומרת, רוצים להקים איזשהו אירוע ביום ובשעה, ולהזמין אליו אנשים שלאו דווקא רשומים למערכת, אפשר לעשות את זה גם. עכשיו, לכל מפגש בכל אחת מהדרכים יש מורה, מנחה, מוביל. אז בואו נראה קודם איך נכנסים למערכת. הכניסה היא דרך הכתובת הזאת. מעתיקים את הכתובת הזאת, זה ortunico.com. מעתיקים אותה לבראוזר של האינטרנט, אפשר להיכנס עם כרום, רצוי יותר להיכנס עם כרום. זה המסך פתיחה שמתקבל כשמקלידים את זה פה. וזהו, ומה שיש להתחבר. עכשיו, התחברות כזאת היא התחברות של מורה. התחברות של תלמידים תהיה אחרת, ואנחנו נראה אותה אחר כך. אז המסך הראשון של ההתחברות נותן בצד ימין איזשהו תפריט, חדרים, הקלטות ואירועים. חדרים, אפשר לפתוח חדר, ליצור חדר ולהזמין אליו משתמשים רשומים. אירועים, אפשר לפתוח אירועים חד פעמיים, כמו שאמרנו. והקלטות, אפשר להקליט את האירועים או את הסשנים שאנחנו עושים, ואחרי זה לראות אותם ולשמוע אותם, הקלטה היא בווידאו. זהו, אז בואו נראה. אנחנו נשתמש בתרגיל החירום של הלמידה מרחוק, נשתמש באירועים. כל אחד מהצוות, מהמורים, מקבל שם משתמש וסיסמה, ואיתם אתם נכנסים למערכת, נכנסים לאירועים, וכל אחד עבור הכיתה שלו פותח אירוע. איך פותחים אירוע? עם הכפתור הירוק פה. צור אירוע, ואז נפתח איזשהו חלון של צור אירוע חדש. בואו נראה איך ממלאים את השדות. יש כותרת קודם כל, אז אני נותן כותרת. אוקיי? עכשיו תאריך. ברגע שאני מקיש פה על תאריך, נפתח לי לוח שנה כזה. אני יכול היום יום שישי, 22 בינואר, אני רוצה את האירוע שלי לעשות לראשון בפברואר, כי זה התאריך שנקבע לנו לתרגיל. עכשיו נאמר, ואני קבעתי עם הכיתה שלי מראש, שאנחנו ניפגש ב-4 אחרי הצהריים, לרבע שעה, חצי שעה, בוא נאמר חצי שעה. אפשר כמובן פחות, אבל צריך לקבוע את הזמן של האירוע למתישהו. יש פה שעון למטה, לוחצים על השעון, קבענו ל-4 אחרי הצהריים, נכון? משך האירוע, כמה זמן אני רוצה שהוא יימשך? אני רוצה 30 דקות. אז 0 שעות ונרשום 30 דקות. אוקיי. זמן המתנה, כמה זמן לפני האירוע אני יכול לאפשר לתלמידים להתחבר ולהמתין לי? מספיק 15 דקות, בואו נגיד 15 דקות. והשפה היא שפה עברית, שמור. נשמר לי אירוע תחת השם שלי, אירוע תרגיל למידה מרחוק כיתה ט' 1. תאריך. שני, 1 בפברואר, שעה 4 אחרי הצהריים, משך האירוע 30 דקות וזמן המתנה 15. עכשיו יש פה לינק, קיבלתי את הלינק. הלינק הזה הוא לינק שיכול להישלח, כמובן בוואטסאפ, באימייל, ב-SMS, אתם יכולים לשלוח אותו איך שאתם רוצים, העיקר שהתלמידים יקבלו אותו. ברגע שכל מי ששלחתם מקבל אותו, הוא יכול בלחיצה על הלינק להיכנס ישר לחדר של האירוע, ורואים שהוא משתתף רשום. המורים נכנסים בחדר של האירוע על ידי כניסה לאירוע פה. אפשר כמובן להתנתק מהמערכת ולהתחבר אחר כך,
וזה עדיין, וזה שומר את האירועים שלכם שהקמתם. אז אפשר הרבה לפני להקים את האירוע ולשמור אותו. הכניסה הראשונה תגדיר שימושים. מה, במה אתם רוצים להשתמש? אפשר להשתמש במיקרופון, ישר קופץ חלון. האם אתם רוצים להגדיר מיקרופון? זה שאני מדבר עכשיו רואים שהמיקרופון שלי פעיל, הוא כבר גילה אותו אוטומטית. אני יכול לעשות אפילו מיקרופון, אפל מיקרופון, ואז יש לי את המיקרופון שלי עובד בחדר של הכיתה. אפשר לראות גם פה מוצלל, אבל רואים שהמיקרופון של הכיתה עובד. אוקיי, קלוז. ועכשיו אני רואה שהמיקרופון שלי פה עובד, אני מדבר, ואני משתמש רשום. בסדר, עכשיו זה חדר הכיתה, אנחנו פשוט נכנסים ומחכים שיצטרפו תלמידים. תכף נראה מה אפשר לעשות איתו. נשלח את ההזמנה לתלמיד. אז הולכים חזרה לאירוע, נגיד שולחים את הלינק הזה, נשלח אותו, אני לוחץ על הלינק הזה, ו... כך נראית כניסה של תלמיד. תרגיל למידה מרחוק ט' אחת, הוא לחץ על הקישור. כשתלמידים נכנסים הם חייבים להיכנס עם השם פרטי האמיתי שלהם ועם שם המשפחה האמיתי שלהם גם. בואו ננסה להיכנס בשם אחר, מוישה זוכמיר. וכניסה. האירוע עדיין לא התחיל, הוא לא נותן לי להיכנס. ברגע שאני אהיה באמת 15 דקות לפני תחילת האירוע, הוא ייתן לי להיכנס, ואז מה שאני אראה זה בחדר של הכיתה, אני אראה את שמות התלמידים ברשימת המשתתפים, ואני אראה מי נמצא ומי לא נמצא. לצורך העניין רשימת נוכחות זה משהו שאנחנו צריכים לעשות בתרגיל למידה בחירום, כדי שנראה מי באמת יתחבר. ומי לא יתחבר, כי אנחנו צריכים שכולם יתחברו. ועכשיו, אחרי שאנחנו רואים שהתלמידים נכנסו, אפשר להתחיל בשיעור. עכשיו, כאן יש לנו כל מיני אפשרויות כדי לעשות איזשהו שיעור נחמד קטן, להעלות מצגת, להשתמש בלוח, בוא נראה. מצגת, פה, מתוך מצגות, בחר מצגת, אין לי כרגע מצגת, בוא נעלה מצגת. יש פה כפתור, upload, אפשר להעלות. קובץ, אוקיי, יש לנו מצגת מצטיינים אורט, פתחתי מצגת מצטיינים אורט, ופה הסימן הזה מראה לי שהוא מעלה אותה. ברגע שהוא יעלה את המצגת, אני אראה שהיא עלתה לכאן, מצגת מצטיינים אורט, ואני אוכל לבחור אותה מפה, בחר מצגת. מצגת מצטיינים אורט, העליתי את המצגת ורואים שיש פה שישה שקפים במצגת הזאת. נחמד. אוקיי. אפשר אם רוצים לקשקש, להדגיש, לכתוב משהו, למחוק משהו. די נחמד. עכשיו כולם רואים את זה. כולם רואים את זה, אפשר גם להקליט את זה, יש פה כפתור הקלטה, סשן הקלטה. רוצים לסיים, עושים אסתר מצגת, אפשר לבחור גם לוח. לכתוב על הלוח, יש פה עטים שונים, רובעים שונים, צבעים שונים, פשוט צריך לשחק עם זה. מצלמה, אם רוצים להשתמש במצלמה, אני לא ממליץ על האופציה הזאת כי זה תופס המון משאבים. בינתיים את התרגיל אפשר לעשות בלי מצלמה. עורך טקסט, אפשר להיכנס לעורך טקסט, ואז כל אחד מהמשתמשים ומהמשתתפים בחדר יכול להקליד או לרשום מה שהוא רוצה. יש פה גם צ'אט שאפשר לקשקש עם כולם, ואז רואים מי אמר מה. דרך אגב, השליטה בחדר היא לגמרי של המורה. אפשר לאפשר למשתתף לכתוב או לא, על ידי כאן האזור הזה. אפשר לאפשר לו לדבר או לא לדבר על ידי פה, שאני יכול לאפשר לו את המיקרופון או לא לאפשר, לאפשר לו מצלמה או לא לאפשר, ולאפשר לו כתיבה או לא לאפשר.
על ידי הלחצנים האלה פה. אז אפשר לשלוט גם על כל תלמיד. תלמיד רוצה להצביע, לשאול שאלה, יש פה הרמת אצבע. יש שאלה, רואים שתלמיד רוצה לשאול שאלה. ווידאו, אפשר לבחור איזשהו וידאו מיוטיוב, אם יש לכם לינק, תבחרו איזשהו וידאו, אפשר להציג את הוידאו פה. זה גם אפשרות נחמדה. בואו ננסה לעשות משהו כזה. יאללה, נבחר איזשהו וידאו מאתר בית הספר. יש לי את זה, אני לוקח. סינגולרי זה בעצם... נבחר וידאו. יוטיוב כתובת סרט. זהו כתובת הסרט שלי. מיזם סינגולריות. צריך לעשות בחר וידאו. בחרתי וידאו, ואני יכול לנגן אותו. ותוך כדי כמובן לדבר, רואים שהמיקרופון שלי עדיין פעיל, וגם שומעים את ה... סינגולרי זה בעצם, במקור זה נקודת... גם שומעים את הוידאו. נקודה בה, כל הטכנולוגיות האנושית, בעצם המחשב יתעלה על האדם. על הווליום שלו. המוח של המחשב יתעלה על האדם, זה נקודה. בשבילי סינגולרי זה... כן, זה לא... שליטה מלאה. הייתה נורא מעניינת על איך חופרים חברות מתחילות וחברות מקצועיות ורציניות. זהו, אפשר לעצור את זה, להסתיר וידאו ולעבור חזרה ללוח ולהמשיך בשיעור מהנקודה שהפסקנו. יש פה התנתק, ברגע שאני מסיים את השיעור, כולם יכולים להתנתק. אפשר להוציא אחרי זה רשימת משתתפים מי היה באירוע. בואו נראה איך. התנתק, ואז התנתקנו. חוזרים לדף של האירוע, אפשר להוציא מפה רשימת משתתפים. בלחיצה זה מוריד את זה לתוך קובץ, ואז יש לנו רשימה של כל המשתתפים באירוע. כדאי לעשות את זה כשכולם מחוברים, ליתר ביטחון. זהו בגדול, ואז ברגע שהאירוע הסתיים, מבחינתכם התרגיל עבר בהצלחה. זהו, שיהיה לנו בהצלחה.